על הטופ, אנחנו בגלל שקובי כאן והוא בוחר, אז אנחנו נעשה את זה טופ 10 הבוקר. הבוקר חיפשנו שם לעוזרים אישיים של אנשים עשירים, אז בבקשה, יש לנו את ורדית נאור עם אסיסטנט טיפ. בבקשה קובי. במקום השני, אביסר קספי, פריס סן ג'רמן. יש לנו את עומר פרן עם שהכל נהיה בדברו, ושירן ברק עם צ'קי צ'אן. יפה. אורן הק עם יורש העזר. וקדימה. ושרון חיים עם הבוס עינק. יש לנו את מלי סעד עם אול ג'ובס, ואילנה אמבר, אני אתן גם לקובי להקריא את זה. עבד רבו. ויש לנו את אלירז כהן, ועם סנג'וריה, סנג'וריה הציבורית, ושלום אמר. רק נגיד שמאזינים לתוכנית הבוקר. כן, חשוב להגיד. ולא לרדיו פלסטין. כן, כן. יאללה, עד כאן אנחנו, שלכם יום נהדר ודרבה. דנה פרידר ממשיכה איתנו אחרי חשות השעה 9 ביחד עם משה פרץ. אתם מוזמנים להישאר, תורידו את האפליקציה של 102. פרוטקשן, ותודות לכל האנשים שעשו עבודה.